מראש השנה לראש השנה, פרנסתו של האדם נקבעת. מי שרוצה לזעוק על הפרנסה, יזעק בראש השנה. יצעק בקולי קולות שיהיה לו שנה של פרנסה. כי מוקצב לו מראש השנה לראש השנה, חוץ משבתות, ימים טובים, תלמוד תורה של ילדים, מוקצב לו. מראש שנה לראש שנה, נגמר ראש שנה, זהו, כתבו לך מיליון, מיליון, עשר מיליון, זה מה שכתוב. צריך להתאמץ על הפרנסה בראש השנה. הוא אומר, הרשש הקדוש, כתוב בספרים הקדושים, כמו שאדם יזעק וצריך לזעוק על פרנסה, כי אין קמח, אין תורה, צריך שיהיה לאדם את הקמח, את הכסף שיוכל לפרנס בכבוד ולעשות מצוות ומעשים טובים בכסף שבורא העולם נותן לו. לא לזלזל בכסף, כי אומר הרבי מלובביץ', אנחנו מגשמיות עושים רוחניות. אנחנו מהחומר עושים רוח. לוקחים את הכסף, קונים תפילין. לוקחים את הכסף, עושים צדקה ליהודי. לוקחים את הכסף, קונים אוכל לאנשים. מגשמיות אנחנו עושים רוחניות. כל אחד, לא, אני לא איש של כסף, אנחנו אנשים שאין בעיה, תביא מיליונים של דולרים, כל המדינה תהיה מלאה תורה. תביא מיליונים של דולרים, אנחנו נראה לך איך כל יהודים אני התפילין. כסף זה כוח, אם משתמשים בו, נכון. אם משתמשים בו למטרות נכונות, אפשר להחזיר את כל עם ישראל בתשובה עם כסף. אפשר לפתוח כוללים בכל מקום. אפשר להפיץ תורה. אפשר לעשות המון המון דברים טובים למי שיש לו הרבה מאוד כסף. יכול לעשות פעולות מאוד חזקות בשביל חזקה בתשובה. לכן אדם צריך פלל על הפרנסה, שיהיה לו קודם כל לפרנס בכבוד, וגם שיוכל לעשות מצוות מעשים טובים. אבל לא לשכוח שאומר רשש הקדוש, ספרים הקדושים, שכמו שאדם זועק מקירות ליבו, כמו שאדם צועק, אמלם חיי, אמלם זאת, תן לנו חיי, תן לנו מזור. וזה טוב לזעוק. במידה הזאת, כשזעקת על שערי שמיים שיפתחו לך את שערי פרנסה, במידה הזאת תזעק שהשנה הזאת יפתחו לך שערי תורה, שהשנה הזאת יפתחו לך שערי תפילה. תזעק, תזעק. כמו שאתה זועק על הפרנסה, תזעק גם על התורה והתפילה. לא יותר ולא פחות. והלוואי שכמו שאנחנו צועקים לחיים ומזון, נצעק על התורה ככה.